עצם העניין, שעתיים של אקטואליה עם קלמן ליבסקינד. קלי ישראל. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הבית היהודי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, קלמן. מה שלומך? ברוך השם. יפה. שבוע חדש. בוא נדבר על משהו שהיה עוד בשבוע שעבר, לפני כמה ימים צהל פינה את העמדה, או אני לא יודע לגמרי איך לקרוא לה, לאותה נקודה שהוקמה אחרי הרצח של מלאכי רוזנפלד, ואתה בתגובה צייצת בטוויטר, הייתי שם הלילה, ניסיתי לתפוס את בוגי ולהבין מאיפה להיטות לפנות ולהרוס, הוא לא ענה ולא חזר, שיחפש אותי בדיוני התקציב. סוף ציטוט. קודם כל, תפתור לנו את המתח, תפסת אותו בסוף, יצא לכם לדבר? לא, לא יצא לנו לדבר. ברשותך רק משפט אחד על המקום. בסדר, מדובר במתחם קיים, שימש כאחזות נחל, בחלקו הגדול ננטש, חלקו עדיין משמש, יש שם פלוגה של פיקוד העורף. מקום בעל חשיבות אסטרטגית, יושב על ציר אלון בנקודה שבה איבדנו 4 ישראלים בעשור האחרון שנרצחו בפיגועים. צהל לא מצליח לתת שם מענה ביטחוני, וכמו בכל מקום אחר, כשיש התיישבות יהודית, בסופו של דבר זה גם יביא ביטחון באזור. לאחר הרצח, החברים של מלאכי השם מקום דמו ביישוב נכנסו למקום למבנים קיימים. לא צריך לבנות שם כרגע שום דבר, יש מבנים ששימשו בעבר את אותו בסיס, את אותה יחזות. ואיכשהו הייתה להיטות גדולה לפנות את המקום מיד עם תום השבעה, לא זו אף זו, המועצה האזורית מטה בנימין הניחה במקום שבו הראה הרצח, הפיגוע, על הצומת של שבות רחל מלמטה, הניחו בודקה של שומר, בסדר? לא בית, לא קרבן, בודקה של שומר כדי לשפר את תחושת הביטחון, וגם את זה היו להוטים מאוד במינהל האזרחי לפנות באותו לילה. וכמי שעד לפני כמה חודשים עבד בתנועת רגבים ו... עקב מקרוב אחרי מאות ואלפים של מבנים לא חוקיים שנבנים כל הזמן ביהודה ושומרון בצד השני אצל הפלסטינים, היה לי מאוד מאוד לא ברור איפה כאן, כמו שציטטת קודם, על היתות הגדולה לחוק שלטון החוק. אז תן לי הסבר כפרשן טוב לענייני בוגי לשאלה ששאלת, מאיפה היתות לפנות ולהרוס? אין לי שום הסבר, באמת שאין לי שום הסבר. כאילו איזה אכיפת שלטון חוק, שזה באמת כבר הפך להיות מצחיק, אתה יודע, אנחנו אומרים, אם זה לא היה עצוב, היינו צוחקים. כמה אפשר כבר לשאת לשווא את המונח הזה שלטון חוק, שכל מי שחי כאן יודע שזה צחוק מהבדיחה. שלטון הצחוק ולא שלטון החוק, בטח ככל שמדובר על הפלסטינים. באמת באמת לא ברורה לי ההתעקשות, ואני רוצה ברשותך גם להסביר את המשפט האחרון שסיימתי בו על ענייני התקציב. שיחפש אותי בדיוני התקציב. נכון, אז אני רוצה להסביר. תראה, בקואליציה אמורה להתקיים איזושהי הדדיות בין המרכיבים השונים. אמורים להתחשב אחד בשני, להקשיב אחד לשני, להתדיין אחד עם השני. והתחושה שלי זה ששר הביטחון, מאז שהוקמה הקואליציה החדשה, עושה מה בראש שלו, ואני, סליחה שאני אומר את זה בצורה חריפה, קח את העובדה שלא מוצא חן בעיניו לקיים את ההסכם הקואליציוני שנוגע לסמכויותיו של הרב אלי בן דהן במינהל האזרחי, זה פשוט לא קורה, כי זה לא מעניין אותו, ולא חשוב כמה ראש הממשלה דרש ואמר, וכמה נפתלי דרש ואמר, בסופו של דבר הוא כל פעם מוצא את הדרך להתחמק, מוצאים מכתב כזה, מוצאים מכתב אחר, ופלפולים של רשי וטוסות מעקר את התפקיד הזה מתוכן. אותו דבר ביחס להריסה. עכשיו זה בסדר, מותר לו להגיד, תשמע, אני שר הביטחון, זאת הסמכות שלי, אני עושה מה בראש שלי. אז אני אומר אותו דבר, תשמע, אני חבר ועדת הכספים, זאת הסמכות שלי, וגם אני אעשה מה בראש שלי כשנגיע לתקציב הביטחון. תקציב הביטחון יגיע כמובן לדיון בעוד חודש, חודשיים, בוועדת הכספים. וגם כאן מתבקש שכחבר קואליציה, אני לא אעשה מה שאני רוצה ומה שאני חושב, אבל אני אהיה גם קשור. כמובן, יש לי גם את העמדה שלי, ואני מחויב כחבר ועדת כספים גם לשקול את הדברים לגופם כפי הבנתי, אבל מצד שני, מן הסתם אני גם אמור להתחשב ברצונות של השותפים הקואליציונים שלי, וככל שמדובר בתקציב הביטחון, אני אמור להתחשב ברצונות או בתפיסה של שר הביטחון שאמון על המערכת הזאת. אתה יודע, קראתי את הציוץ הזה שלך וקראתי את כל התגובות שהגיבו לך שאר המצייצים, ולפי ההתכתבות שלך איתם ראיתי שגם אתה קראת, ורובם, וראית את זה, לא מאמינים לך או לכם, אמרו לך, אתה יודע, אתה תגיע לתקציב ותצביע בעד כמו תתה לבסוף. זאת פעם, אני חוזר ואומר, אני אגיע לתקציב במליאה, בקריאה הראשונה, ואחר כך בשנייה ובשלישית, ואני אצביע בעד, והקואליציה הזאת תמשיך להחזיק בעזרת השם מעמד עוד הרבה זמן. אני דיברתי על ועדת הכספים, כל מי שלא יודע מה המאזינים שלנו יודעים, אבל התקציב מצביעים עליו במליאה, ואז הוא עובר לבערך חודשיים של דיונים מאוד מאוד אינטנסיביים בוועדת הכספים, כאשר כל סעיף וכל פיפס, גם בתקציב וגם בחוק ההסדרים, מגיע לדיון בוועדת הכספים, ושם כמובן יש לי יכולת להשפיע הרבה מאוד. בסדר? זה לא ההצבעה בסוף על הטוטל. כולם יודעים שאיך איך שהתקציב נראה בקריאה הראשונה ואיך שהוא מגיע אחר כך כן, לקריאה השנייה והשלישית ונכנס באופן סופי לספר החוקים של מדינת ישראל, יש שינוי גדול מאוד. את השינויים האלה עושים בוועדת הכספים. תגיד, זה מלחמה פרטית של בצלאל? איפה המפלגה שלך? אני חושב שהמפלגה שלי נאבקת את המאבק הזה. אני שמח, ואיך אומרים, לכבוד הוא לי להיות הסמן הימני שדוחף את המפלגה שלי. בסוף כל אחד יש לו את ה...
איך נקרא לזה, את האג'נדה שלו, את הדבר המרכזי שלו. אני נבחרתי על הטייטל הזה של ארץ ישראל, ואני ממש לא מתבייש להיות זה שדוחף את עשייה. וברוך השם, אני חושב שעשייה בסך הכל מתנהגת טוב. הייתה פגישה אצל ראש הממשלה בשבוע שעבר של השר בנט יחד עם השר אריאל. אני חושב שהושמו שם על השולחן דרישות ברורות, חלקן התקבלו, חלקן עוד בדיונים. אני סמוך ובטוח שהבית היהודי יתעקש על הדברים האלה לא פחות מאשר הוא מתעקש על דברים אבל אחרים. אבל הבית היהודי, אנחנו משווים אותו לחרדים, לא מתעקש על שום דבר. גם לא על הדברים שאתה מדבר אליהם, גם לא על הסמכויות של הרב אלי בן דן. בוא נניח שאצל החרדים זה לא היה עובר ככה. מבחן התוצאה, אתה יודע, אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים. תשמע קלמן, יש כאן פלונטר שמלווה אותנו מהיום הראשון. בוא נחזור רגע לאיך ראש הממשלה ניהל איתנו את המסע ומתן הקואליציוני. כן, מה הוא הבטיח אחרי הבחירות, למי היה הטלפון הראשון, ואת מי הוא ייבש אחר כך חודש והגיע אלינו אחרונים אחרי שהוא סגר עם כל המפלגות האחרות. וזה פלונטר אמיתי, כי אנחנו באיזשהו מקום עד לפני הבחירות הצהרנו שאנחנו רוצים אותו. וגם היום, מה האלטרנטיבה שלנו? בסדר, נניח שהחרדים, אם נתניהו לא יענה לכל הדרישות התקציביות שלהם, מבחינתם שהממשלה טיפול והם יכולים להקים ממשלה עם בוז'י. בקיצור, אתם בכיס של נתניהו, מה שלא יהיה, אין סיבה שהוא יענה לאיזושהי בקשה שלכם עם ככה. רגע, זה לא אמרתי, קלמן, זה לא אמרתי, ומי שעקב אחריי בשבועיים האחרונים יודע שאני עשיתי לא מעט כאבי ראש, גם בתוך הסיעה שלי, ומתוך זה גם החוצה להנהלת הקואליציה, ואני לא מתכונן להרפות. אני חושב שבתווך שבין לשבת על הכיסא ולא לעשות כלום, לבין לפרק את הממשלה מחר בבוקר וללכת לבחירות, יש טווח מספיק גדול ויש בו ארסנל רחב מאוד של כלים פוליטיים קואליציוניים שמפלגה יכולה לנקוט כדי לגרום לראש הממשלה להזיע ולהבין שאין לו ברירה. ונתתי קודם את הדוגמה של התקציב. אני לא הולך לפרק ממשלה, אני לא הולך להצביע נגד התקציב, אני הולך למרר את החיים לשר הביטחון עד שהוא יבין ש... ושוב, כל מה שאני דורש זה הדדיות. אתה תרצה שאני אתחשב בדעותיך והענה לבקשותיך בסוגיות התקציב, אני מבקש שאתה תתחשב בדעותיי ותענה לבקשותיי בתחומי ההתיישבות. אם אתה תעשה מה שאתה רוצה ולא תתייחס, כן, לא להתחשב בי כשותף קואליציוני, גם אני אעשה מה שאני רוצה ולא אתחשב בך. אבל אתה לא תעשה, אתה עצמך אומר, אני לא אעשה כי יש 61 ואנחנו לא רוצים לפרק את הממשלה. לאריה דרעי יש אלטרנטיבות, לנו אין אלטרנטיבות. שומע אותך בוגי יעלון, רק שנייה, ושומע אותך ראש הממשלה ומבין שאתה מאיים באוויר. אין לך הרי מה, האקדח שלך ריק, אתה אומר את זה. אבל אני כנראה לא מצליח להסביר את עצמי טוב. אז אולי אני לא מבין. אני בוועדת הכספים. בסדר, נניח ששר הביטחון ירצה עכשיו לשים X תקציב בסעיף Y, בתקציב הביטחון. אני יכול להגיד לאדוני, אני מוכן לשים שם רק X פחות 50%. אני לא מוכן בכלל לשים בסעיף הזה. זה לא קשור למסע מתן הקואליציוני בכלל, הקואליציה תשרוד. רק שתקציב המדינה יבוא בקריאה הראשונה שלו, יהיה בו X לאותו סעיף Y תקציב, ובקריאה השנייה השלישית פשוט לא יהיה, כי בצלאל סמוטריץ' החליט שאין. וכיוון שאנחנו בקואליציה של 61, וגם בוועדת הכספים אנחנו היום ברוב של 8 מול 9, וכל בן אדם אחד, יש לו המון המון השפעה. אז אני עכשיו אומר לשר הביטחון, בדיוני התקציב הפרטניים של תקציב הביטחון בוועדת הכספים, שוב, שם זה לא שחור לבן, זה לא להיות או לחדול, שם אתה תבוא ותציג את הדרישות שלך, אתה תגיד איך אתה רוצה שיראה תקציב הביטחון. ואם אתה רוצה שאני אתחשב בדרישות שלך ואצביע בעדן, אז בבקשה תתחשב בדרישות שלי, בדברים שחשובים לי. אם לא, אז גם אני אעשה מה שאני מבין בתקציב הביטחון, ואני לא רוצה להגיד, אני מרח את החיים. שוב, זה לא נועד למרח את החיים חס וחלילה, אני אשקול שיקולים לגופם של דברים. אבל אני לא אתחשב בבקשותיך, ואני אצביע, ובסדר, ואחבור לאופוזיציה בנקודות מסוימות, בקרב, וזה לא סוד הרי, שהתקציב הביטחון הולך להיות קרב גדול מאוד. האופוזיציה תוקפת, היסטורית, וגם בקדנציה הנוכחית, חברי הכנסת של המחנה הציוני, של יש עתיד, דורשים קיצוץ מאוד מאוד משמעותי בתקציב הביטחון. עכשיו, אני יכול ליישר קו עם הקואליציה בדבר הזה ולהגיד לא, ואני יכול ליישר קו עם האופוזיציה, ושוב, על זה לא קמה הממשלה ולא נופלת. הממשלה תמשיך לשרוד. מה אבל אני בסך הכל יכול לחבור כאן לאופוזיציה בסוגיות מסוימות. זה ברור. מה יהיה הקו האדום, אם יש כזה בכלל, שיביא אותך לעמוד קודם כל מראש המפלגה שלך מול נפתלי בנט ולהגיד לו, איני יכול עוד? לא יודע. אני באמת אומר לך, אני לא יודע, אני לא עסוק בזה, אני חושב שזה לא נכון לקיים. אני לא מאמין שאתה לא עסוק בזה, הרי... אני אומר לך באמת שאני לא... כי הרי ניהלנו שיחה דומה לפני משהו כמו שבועיים, ודיברנו על היעדר בנייה בירושלים, והיעדר אישורי תוכניות ביהודה ושומרון, ועכשיו אתה מדבר על פינוי של מאחז כזה או אחר, זה מעסיק אותך הדברים האלה, ובסוף, בכל הדברים האלה אנחנו לא רואים איזה פריצת דרך. אני אומר, זה מעסיק אותי מאוד, אבל אני חושב שאנחנו רחוקים, בסדר, להיות במקום שמחר בבוקר מפילים את הממשלה והולכים לבחירות, פשוט בגלל שא' זה חוסר אחריות כלפי המדינה ללכת לבחירות כל חצי שנה. אנחנו לא רוצים להגיע ליוון, קיבלנו תזכורת שבוע שעבר איך זה נראה וזה נראה רע. ויכול להיות שגם חלופות אחרות של מפלגת העבודה עם חלופות פחות טובות לפחות מבחינתנו. אני אומר, כמו שאמרתי לך לפני כמה שבועות שדיברנו, בשום פנים ואופן לא בכל מחיר, אני חושב שאפשר לקיים את הקואליציה הנוכחית ואפשר למצות בתוכה הרבה יותר את האפשרויות הקיימות כדי שתהיה יותר בנייה, פחות הקפאה, פחות הריסות, ונוכל לפתח את ההתיישבות. אגב,
לא רק להתיישבות ביהודה ושומרון, יש נגב, יש גליל, לא מקימים יישובים חדשים. אז הנה, בוא נסיים את השיחה שלנו בדקה האחרונה שנשארה לנו בעניין הנגב שהזכרת. עסקת בעבר בכובע הקודם שלך ברגבים הרבה מאוד בענייני הבדואים בנגב. אני זוכר שיחות שהיו לנו פה לפני שנבחרת לכנסת, ולמרבה הפתעה, השר אורי אריאל, איש שלך, איש שלכם, הוא שמקדם עכשיו את החוק של בני בגין, אותו חוק שהשתוללתם נגדו. אז הנה, קודם כל אני אתן לך סקופ, לפני 5 דקות קיבלתי הודעה שהחלת דין רציפות בסוף לא באה לממשלה היום. כי מה? לא הספקתי לברך את הפרטים, אני כן יודע שהשר בגין מתנגד עכשיו נחרצות להמשך החוק הזה כשכתוב על שמו, כנראה מכיוון שהוא חכם מספיק והוא מבין שהחוק שהשר אריאל ואני הקטן אשתדל לסייע לו, אביא בסופו של דבר, יהיה רחוק מאוד מהחוק שהוא רצה להביא. החלת דין הרציפות היא פונקציה טכנית. שמאפשרת להתניע את החוק הזה מחדש. אז במקום זה, מה יהיה חוק חדש שלכם? חדש לגמרי? התוכנית שלנו היא לקדם את החוק הזה עם הרבה מאוד שינויים, שאתה מכיר אותם היטב, באמת כמו שציינת מהגלגול הקודם, הרבה מאוד שינויים שהופכים אותו למשהו אחר בכלל. זאת הסיבה שהשר בגין מתנגד לו. כמו שאמרת, נוצר כאן אבסורד. בגין שהחוק הזה כתוב על שמו כרגע מתנגד לו, והשר אריאל שהתנגד לו כרגע מקדם אותו. רק מה לעשות שכרגע החוק הזה נמצא בסמכותו של השר אריאל, וכנראה שהשר בגין מבין היטב שהחוק שאריאל יביא בסופו של יום, כן, החוק שיעבור בקריאה שנייה ושלישית בכנסת, יהיה שונה בהרבה מאוד, אני לא תגיד ב-180 מעלות, אבל בהרבה מאוד סוגיות הוא יהיה שונה מאוד, ולכן הוא מתנגד לו. אני אומר לך שדיברתי... אז הנה, נתת לנו... זה לא יבוא לישיבת הממשלה הבאה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', נגמר... אני רק אומר לך שאני בעניין הזה בשיח רצוף מאוד מאוד עם השר אריאל, כולל עם אנשי תנועת רגבים, והחוק שבסופו של יום יבוא יהיה חוק טוב לנגב, גם יטפל בבעיה, וגם יהיה ציוני. תודה רבה לך, תודה. שלום, שלום, שלום.